אנחנו יודעים לשחרר משכנתא גם אם אין זיהוי מושלם של הנכס. תכלס, יש הבדל אם אתה לוקח, מגייס כסף או מאחד הלוואות לאזרח ישראלי מכל עיר ידועה, או בין אם זה שאתה עושה את זה, אתה יודע, איזה כפר ערבי לדוגמה, שקצת יותר קשה למצוא את הרחובות הנקודות, או מאיזשהו מקום שהוא קצת פחות מוכר. אין שום הבדל. מבחינתי הלקוח, כלקוח הוא בן אדם. אנחנו באים לעזור, זה לא משנה ערבי, יהודי, דרוזי, נוצרי, זה לא מעניין. אם אתה יכול לסייע בעצם, אנחנו נעשה את המקסימום, לסייע כבני אדם, כי זה בני אדם אחי, לא משנה מה. אני שואל אותך כי אני יודע שיש בעיה כזאת, יש בעיה של לדעת אם הנכס הוא באמת שלו, לא שלו, איפה המיקום של הנכס, כי לא תמיד יש את הכתובת המדויקת, ולא תמיד יש שם בניין בכתובת הרשומה. יש מוצרים היום ברמה הבנקאית, אוקיי? ברמה הבנקאית שאנחנו יודעים לשחרר משכנתא, גם אם אין זיהוי מושלם של הנכס. יש המון בעלים על חלקה אחת, אז לכן אנחנו כן יודעים לזהות את הנכס, אם צריך, יש לנו מודדים באזור הצפון, באזור הדרום, מה שצריך. רוב המורכבות זה בצפון, אז יש לנו מודדים שם, עורכי דין בעצם שיסדרו את כל ההליך הרישומי על מנת להסדיר את הרישום של הנכס, וגם אם הזיהוי הוא לא ודאי, ואין יכולת להביא את כל הלווים בעצם למצב של בואו תחתמו על התסריט הזה או אחר, אנחנו עדיין יודעים לתת משכנתא.